כנרת, כנרת, כתב אלכסנדר פן. אלייך נמשכת כל נפש מאז. כאן על שפת המים, ההיסטוריה פועמת 100 שנה. זאת הכנרת של המשוררים ושל החלוצים ושל משפחת שניידמן. ב-1908 החליטה קבוצת פועלים להתיישב בכנרת. הם חלמו לחרוש את המרחבים ולזרוע שדות רחבים של חיטה. האדמה שקנו נקראה בפי הבדואים באזור ארץ הנחשים והאבנים, כי רק נחשים, עקרבים ואבנים גדלו בה. במקום נבנו 8 בתים, מרפאה ובית ספר, וגם ארמון רב תפארת. ובסמוך הוקמו חצר כנרת וחוות העלמות. שם בגורן התנסו צעירים בעבודה חקלאית ובחיי שיתוף, חלמו ויצרו את רעיון הקיבוץ והמושב. בחוות העלמות פסעה רחל המשוררת וכתבה רק שביל כבשו רגלי עלי שדות. בין בתי הבזלת והחומה הישנה התרוצצו הילדים הראשונים, ובמי הכנרת שכשכו רגליים. בצלאל, מלכה ויהודה שניידמן נולדו בשנות ה-20, דור רביעי לשבט מייסדי מושבות הגליל. סב אביהם עזב את אוקראינה במאה ה-19, נדד בין החורן, משמר הירדן, ראש פינה וסג'רה, והתיישב לבסוף במלחמיה. נכדו, אביגדור, ממייסדי כנרת, ניסה לנחמה, חלוצה מווילנה. יחד בנו בית ומשפחה, ויותר לא נדדו. "80 שנה חלפו. הילדים היו לאנשים, הטלטלים הפכו שיבה בינתיים, ועצי התמר שלא היו פה קודם גבהו עד השמיים. בהתחלה בקושי היה כאן עץ תמר אחד. בשנות ה-20 וה-30 הוחלט לחדש את גידול התמרים בארץ. הובאו סוגי תמרים שונים ממצרים ומעיראק וניטעו בכנרת. התמר הוא אחד מ7 המינים שהתברכה בהם הארץ ונעלם במשך הדורות מן הנוף. כשאמרו ארץ זבת חלב ודבש, התכוונו לדבש תמרים. באגדות ערב, התמר מנציח את שוקת האוהבים. עם בוא האביב פורח התמר הזכרי, ממנו מפיקים את האבקה המשמשת להפריית התמר הנקבי. כך בעצם נוצרים אשכולות פרי התמר. הוא בן 72, נכון? בשביל משפחת שניידמן, המטע מנציח את הקשר לנוף, לאדמה ולעבודה החקלאית. בבית האריזה המשפחתי, אגם הגליל, נאסף היבול ומעובד למעדני תמרים שמיוצאים לשווקי העולם, לשווקים הערביים וגם לחנות המשפחתית, תמר בכפר. במבנה משק ישן ששימש בור תחמיץ, בין סככת העגלים למטע התמרים, הוצבו קורות עץ, הושמו מדפים וכלי קיבול בשובל של ריחות, טעמים וצבעים, משקר את העין והחך. ואלה הפירות המסוכרים שאנחנו מייצרים במפעל המשפחתי שלנו. יינות ומיצים, שמנים וצמחי תבלין, ריחות של שדה וכפר, גולן וגליל.
ותמרים בכל הטעמים. מה שאתם רואים כאן בשולחן הזה זה מוצרים שאנחנו מייצרים במפעל שלנו, אגם הגליל. המפעל הזה מייצר מוצרים מהתמרים עצמם. יש פה תמרים עם שוקולד, תמרים עם אגוזים, את דבש התמרים הסילן, שהידע שלו הגיע אלינו מיהודי עיראק. התמר עשיר במינרלים ובאשלגן, מספק אנרגיה זמינה, מצוין לספורטאים ועושה מצב רוח טוב. במפעל המשפחתי מפתחים מתכונים חדשים, מנסים ובודקים, עד שמוצאים את המתכון המנצח. הסילן הוא דבש תמרים. הסילן מעשיר סלט חסה, יוגורט, עוגת שוקולד, ובעצם מתאים לכל מטבח. עכשיו אנחנו נעשה חצילים עם פטה ברוטב סילן. וואו. כן. כשקיבלנו את שני הצדדים עשויים בצורה זהובה, כמו שאנחנו נראה כך, ואת הפלפל עשוי, אנחנו רואים כאן שזה עשוי שני צדדים בצורה עדינה מאוד, לא שרוף. עכשיו נכנס הקטע הכי שעושה, מאחד את הטעם של זה. זה הסילן הטבעי. מתמרים, טבעי, בלי סוכר, זה כל הגדולה שלו. אוקיי? יש לו טעם נדיר, הדבר הזה. אוקיי? הוא לוקח בצורה קישוטית כזו. אוכל על טהרת הסילן. חלפו האביבים, 100 שנים עברו. יש כבר דור חמישי ושישי ועוד מעט שביעי. מי שנוטע עצים באדמה יישאר בה תמיד. המשפחה שלנו זו משפחה מאוד מיוחדת. סבא וסבתא שלנו, אביגדור ונחמה שניידמן, תפסו משמעות מאוד גדולה בחיים שלנו. מה שהם הקנו לנו והעבירו לנו באהבה שלהם לחקלאות ולכינרת ולאזור, ושלא מוותרים בקלות על חלומות.